רשי ואז באתם? עזבנו? די, אם שתכו להסתכל. זה? ולא צריך לשבת לי בתוך הנייר. אתה יכול להראות לי איך אתה עושה את זה? אני לא יכול, אני חייב לחזור לעבודה. מי אתה, אגב? אני המורה המחליף. זולר. איזה בן זונה, נכנסנו. כן, בקופת חולים, כבר נכנסתי. וואלה, כולם חולים פה. אתה זוכר לטפל בחלקות? אתה זוכר? להפסיק להסתובב עם הבן שלי? שמע, היה, אני מבין מה אתה עובר עכשיו. שחרור אותי מזה עם יוסף. הילד מתרוצץ לי לגגות עם מכשירי וידאו. לא ילד. נכון, אבל הוא שלי. הולכים לים, שחררים את הסרטה, אוכלים פלאפל בלי מלפפון בשבילך, אה? פינפונג, שחת, הולכים לישון. אין זו נשאר. אתה בסדר? כן. מי רוצה להפסיד לי?